שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. רגע, אני אסדר פה משהו. או. אני לא יודע מה לעשות. יש האח הגדול, VIP, בערוץ 13, ועוד מעט יתחיל 2025 בערוץ 12. ואני רוצה לראות את שניהם, אבל זה יהיה באותו זמן אחד על השני. אז מה אני אעשה? איך אני אראה את שניהם? חוץ מזה, עד שהתרגלתי לאח הגדול, לכל הדמויות באח הגדול VIP בערוץ 13, התרגלתי, אני רואה את האח הגדול, עכשיו פתאום מביאים לי, ארס טל פתאום מביא בערוץ 12, 2025, תוכנית ריאליטי אחרת. איך אני אשלב בצפייה בין שניהם? אני התרגלתי לאח הגדול, אני רואה אח הגדול, יש שם דמויות שאני מכיר, אז פתאום יהיה עוד אחד. עכשיו מה אני אראה? יום זה, יום זה. מה, אני אקליט? אני אראה את זה ואת זה, אני אתבלבל, אני אתחיל לחשוב שדמות היא מפה, היא דמות מפה. יתחיל להיות לי בלגן. אני מאוד מקווה ש-2025 יעלה רק אחרי שיגמר האח הגדול VIP. אחרת יהיה פה בלגן, אחרת אני לא אבין מה קורה. אחרת אני אתבלבל ואני אהיה מבולבל גם. וגם יהיה לי בלבול. תראו את הסרטון עם הכי הרבה צפיות.